פרשתנו הקרובה בעזרת השם אנחנו נקרא פרשת פנחס. הפרשה נאמר, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנו את קינתי בתוכם. ידוע מעשה קנאותו של פנחס שקינה לאלוהיו בזה שעשה את המעשה של הגבורה נגד זמרי בן סלו ונשיא שבט שמעון. נאמר בתהילים, ויעמוד פנחס ויפלל ותעצר המגפה ותחשב לו לצדקה לדור ודור עד עולם. מצאנו בתורה אצל שני אנשים בעלי מעמד ששניהם עצרו מגפה. אחד מהם זה מי שאנחנו רואים בפרשה שלנו, זה פנחס בן אלעזר, כפי שכתוב, ותעצר המגפה בזה שקינה קינת השם. ואצל השני זה היה אצל אהרון הכהן. אצל אהרון הכהן כתוב שלקח את הקטורת ועמוד בין החיים ובין המתים ותעצר המגפה. אצל פנחס דוד המלך אומר ותחשב לו לצדקה לדור ודור, ואילו אצל אהרון הכהן לא מצאנו דבר כזה שאמרו לו שתחשב לצדקה לדור ודור המעשה שהוא עשה. מדוע? מה ההבדל בין פנחס לבין אהרון? הוריי ורבותיי, ראיתי בבעל התפארת שלמה שאומר יש הבדל גדול בין המעשה של אהרון לבין המעשה של פנחס. פנחס הוא עצר את המגפה על ידי תפילה. תפילה שייך בכל דור ודור, גם שבית המקדש נחרב, היהודי יכול לעבור, לעמוד, להתפלל, וכל התפילות עולים לפני השם יתברך. אבל קטורת זה היה רק שבית המקדש היה קיים. אהרון הכהן קח את הקטורת ויעמוד בין המתים בין החיים ותעצר המגפה. אבל פנחס תחשבו לו לצדקה לדור ודור, כי בכל דור ודור יהודי שעומד ומתפלל יכול לעצור את המגפה. איפה מצאנו שפנחס התפלל? מובא בהלכות שמעוני. כשעשה פנחס עמדו בני שמעון לפגוע בו, ירד המלאך ונגף בהם. כשראה פנחס שמבקש לחלותן, חבטן בקרקע ועמד להתפלל. ועל כך נאמר בתהילים, וימות פנחס ויפלל ותעצר המגפה ותחשב לו לצדקה לדור ודור עד עולם. יהי רצון שגם אנחנו בעזרת השם ניקח את הנקודה הטובה הזאת של התפילה, שזה הכלי שאנחנו יכולים לפעול בו. וכידוע שבית המקדש נקרא תלפיות, שתל שכל הפיות פונים אליו. כל התפילות שלנו בעזרת השם יעלו לפני מקום של קודש הקודשים. הקדוש ברוך הוא ישמע את תפילתנו ויחיש גאולתנו במהרה בימינו אמן.